אוקיי, אז מה קורה חברים? כאן יארין והיום פסח גיימינג והפעם צמחים נגד זומבים. אינטרו ומתחילים. אוקיי. חזרנו לעוד. עוד צמחים נגד זומבים. עוד פרק. כן. יאללה, שלב 8. הבית של יארין גיימינג, ופלישת זומבים כרגיל. או, אני יכול לבחור עכשיו. פירנה, זה. ואותם. אוקיי. אז אני יכול לבחור, הבנתי. אוקיי, נתחיל מחמניות. כמובן, שמש. עוד שמש, עוד שמש. אוקיי, נשים, נשים מכשירה עליהם. מה זה בכלל יעשה? נו טוב, זה סתם לבלום. לא, לא. למה בחרתי בחמנייה? היא מה זה לא שימושית? החמנייה מה זה לא שימושית? היא מה זה לא שימושית? או-או. פירנה. באמת עבר הרבה זמן. צמחים נגד זומבים ב-2024. אוי ויי, אוי ויי. אוי ויי. אוי ויי. נו, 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 נו. זה יעצור אותו. אני אבדוק מה הפירנה עושה, הוא בכלל יכול לאכול? הוא אשכרה אכל אותו! Was that the bite of 87? זה היה הבית, זה היה, that was the bite of 87. כן, הבית of 87. או! אוי לא, נו, מקסיך את הדשת תדרוס אותו. לא. נו עוד עוד, אני רוצה להשתמש במקפיא. עדיין לא. אוקיי. המקפיא, איפה נשים אותו? נשים אותו פה. הוא היה כזה, הזומבי היה כזה קרוב. נו טוב. שמש, עוד שמש. איזה פיצוץ? זה מת אותו, אוקיי, זה מת אותו. צריך שתראו את היד שלי כל פעם. היא, היד שלי תהיה קרובה למצלמה. אוקיי. זה משהו, זה יבלום. אני צריך או את הפירנה, או את ה... או את הדובדבנים, נו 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 נו. כל הכבוד חמניה. היא מביאה שמש.
אולי שימושית אחרי הכל. אולי כדי שלא הייתי צריך לפקפק בחמנייה עד שימושית. כן, שימושית באופן זמני. אוקיי. לא כל כך מהר. לזה היה קרוב. זה יעצור אותו בינתיים. או לא, גל של זומבים. אוקיי. גל אחרון. או-או. תעצור אותו. אני רוצה להשתמש בדובדבנים, הדובדבנים באמת יהיו שימושיים עכשיו. יואו, דרסה את שניהם, בו זמנית. אוקיי, אני משתמש בדובדבנים. אין לי כוח, נו. מה זה? מה זה? אני צריך לנסות את זה. אוקיי. או! שתי אפונים במקום אחד. אוקיי, יאללה. ננסה אותו במשחק. מצטער אותך. 200, 175, 150, 150. כן, לא, לא, אתה לא שימושי. יאללה. שמש. עוד שמש. אני יודע שהם באים. נתחיל איתך. מה? טרופטו, טרופטו! יאללה טוב. אני אדבר אליו. כן, כן, עשה את העבודה שלו כמו שצריך. איזה פיצוץ זה היה? אוקיי, 100. אני צריך עוד פירנה. אוקיי.
אני צריך עוד אחד שמה. לא, אני אחסוך עד 200, אני אחסוך עד 200. ומקסר הדשא דרסת, אוקיי. רק עוד 25 שווה, יש! למה לא שמתי פה? מעלה, או-או! נו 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 רק עוד 50. אני אצטרך רק עוד, אני צריך אותו אם יהיה לי פה. אז אני צריך לשים את ה... זה לא את הדודבן. אני אשים פה. אוקיי. אוקיי, 250. יופי, תרף אותו. גל מגיע. אני חוזר, גל מגיע. זה גל זומים, צריך... הלוואי שזה היה הגל האחרון. או-או! צריך פה. ופה. אוקיי, יופי, או לא. אוקיי, אני יודע מה לעשות, אני יודע מה לעשות. אוקיי, אוקיי, אוקיי. ניצלתי. דרוס טעם. מה אני עושה לו? אוי לא. נו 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 נו. עוד 50, נו, נו. יופי. יופי, נהרג. אוי, לא, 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 לא. תאכל אותו, תאכל אותו. טרוף אותו, טרוף אותו. מה? איזה צ'יטר! מה? למה לא טרפת אותו? אני שונא אותו, אני שונא אותו. מצטער שראיתם את זה. אם נהנתם מהסרטון, תנו לייק, תרשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. חוזר מהלימודים. לוקח את הנינטנדו. את הנינטנדו. מדליק את המחשב שבחדר. את המחשב שבחדר. PS5 עם שלט.